שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי, היום בדוכן אסוס בתערוכת CES 2015 מלאס וגאס. אני עם הזנפון 2, המכשיר החדש שאסוס השיקה בתחילת התערוכה, היום לפני תחילת התערוכה. כמו שניתן לראות כבר בגלילה הראשונה, אפשר לשים לב לסימנים של אנדרואיד 5 לוליפופ, הצבעים הנועזים, אפשר לראות את זה גם בתפריטים הנשלפים. המכשיר הוא הראשון שמגיע עם זיכרון 4 ג'יגה בייט, למרות שיש רק דגם אחד שמגיע עם האפשרות הזאת, וגם עם אפשרות של 2 ג'יגה בייט לאותו דגם. דגם נוסף מציע אפשרויות של ג'יגה ושל 2 ג'יגה, והוא גם עם מסך 720p במקום 1080p, שזה מה שמציע המכשיר הזה. מכשירי הזנפון 2, ממש כמו הדגם הקודם שהוצג בדיוק בשנה שעברה, כוללים את המעבדים של אינטל, מרובעי ליבה, החדשים. אפשר לראות כאן את ממשק המשתמש Zen UI. גם הוא מגיע בגרסה חדשה. הנה מגירת האפליקציות, עם כמות האפליקציות העצומה שאסוס שמה מראש על המכשיר. המצלמה המשנית מספקת תמונות באיכות של 5 מגה פיקסל. המצלמה האחורית מציעה חיישן 13 מגה פיקסל. אפשר לראות כאן את פלאש הלד הכפול שנפוץ מאוד במכשירים בשנה שנתיים האחרונות. אפשר לצלם איתו תמונות בחושך, באיכות טובה יותר, ושירגישו הרבה הרבה יותר טבעיות מאשר הפלאש הרגיל שמציע תמונה שמפוצצת באור פשוט. אפשר לראות שאסוס העבירה גם את כפתורי השליטה בווליום לגב המכשיר. נאמר לנו שהמצלמה תומכת בצילום באור נמוך, גם במצלמה האחורית וגם במצלמה הקדמית. אפשר לראות פה את אפליקציית המצלמה של אסוס, עם כל האפשרויות שאנחנו די מכירים מהדגמים הקודמים כבר. אז עכשיו נראה הדגמה של מצב צילום באור נמוך, אפשר להגיד בחשיכה, בתוך הקופסה הזאת חושך גמור, היא אטומה לגמרי, אני יכול להבטיח לכם. עכשיו ניקח תמונה של פרפר שנמצא בתוך הקופסה הזאת, כמובן לא מדובר בפרפר חי ואמיתי, אל תדאגו. אז בואו נצלם, בבקשה. אוקיי, אז צילמנו את התמונה, היא צולמה במצב אור נמוך כמובן של הטלפון של הזנפון 2. כפי שאפשר לראות, רואים את הצבעים באופן די מדויק, למרות שזה נעשה בחושך מוחלט. אני יכול להראות לכם תמונה שצילמתי קודם לכן באייפון, קצת קשה לראות, רואים את הפרפר, אבל בקושי בתוך הקופסה, ממש לא קרוב לרמה שבה אפשר לראות את התמונה בזנפון. מרשים מאוד בכל אופן.